רבותיי, אנחנו מתחילים לעצמם פשעו, פרד והיקל, על פי תורה אור, כן, עמוד 172. חבו, תקרא עליה. והיקל, משה... כן, אבל שימו להם. כולכם מכירים, רבותיי, את הקשר בין שבת, נכון, לבין, נכון, לבין המשכן. בסדר? להבין. אמר הזל, על זה, תמשיך. למה? למה נסמכה פרשת שבת למלאכת המשכן? זאת אומרת, למה מלאכת שבת היא קשורה למשכן, נכון? שימו לב. אז מה כולם מכירים מהפשט? כולם מכירים מהפשט שלמדו את הלכות שבת, נכון? שלום דנית. למדו את הלכות שבת ממלאכת המשכן. המלאכות שאיתם עשו את המשכן, נכון? הן אסורות, מה הן אסורות? בשבת. יפה. למה, רבותיי, למה יש קשר בין שבת, מה לבין? לבין המשכן. אנחנו בשיעור הזה ננסה לנגוע בדברים בצורה עמוקה. מה הקשר המהותי בין שבת לבין המשכן? נצטרך להבין מה זה בעצם שבת. זה מקליט? כן. אנחנו עמוד 172, תנין, הלאה. גם צריך להבין. גם צריך להבין. גם צריך להבין. זה נאמר בציווי, הקדוש ברוך הוא, משה רבנו אבא שלום. תרומה ותצווה. נאמר, תחילה מלאכת כדי המשכן, דהיינו אהרון והשולחן והמנורה. ואחר כך מלאכת המשכן... שימו, אני מסביר את השאלה בעל פה. שואל אדמו"ר הזקן, אני לא מבין את הסתירה שיש בין תרומה תצווה לבין ויקל פקודה. בפרשות תרומה ותצווה, התורה מתחילה קודם כל בכלי המשכן, אחר כך היא עוברת ליריעות המשכן, שזה המשכן, ובסוף היא חותמת בשבת, שזה תחילת פרשת כי תישא. בסדר? עכשיו, זאת אומרת, מה הסדר? הסדר הוא, כן, הסדר הוא, קודם כל, כלים, כן, אחר כך מה, אחר כך, בסדר? אחר כך משכן, אחר כך מה, אחר כך שבת. פה, פרשת ויקל בדיוק הפוך. מתחילים בשבת, נכון? אחר כך משכן, אחר כך כלים. עכשיו, למה, רבותיי, יש הבדל בין הפרשיות שהבורא מצווה את ישראל לבין הפרשיות, כן, סליחה, למה שבדל בין הפרשיות שבורא מצווה את משה, שזה פרשיות תרומה תצווה, שהוא מתחיל קודם כל בכלים, משכן ואז שבת, לבין הפרשיות שמשה מדבר אל בני ישראל, שהוא הופך את הסדר, הוא מתחיל קודם כל שבת, אחר כך משכן, אחר כך כלים. בסדר, ברורה, בסדר? אז שימו לב, עוד יש לנו שתי שאלות. שאלה ראשונה, נכון? זה מה הקשר המהותי בין שבת, נכון? לבין משכן? שאלה שנייה, זה למה משה רבנו שינה את סדר, את הסדר שאמר בורא. בורא דיבר על כלים, משכן, בכללות, כן, בניין, ושבת, משה רבנו מה הפך? שבת, משכן וכלים. והרבה שימו לב, וכמובן, שאנחנו תמיד שואלים את השאלה, איך הדברים האלה גם קשורים אלינו, בסוד עשן, עולם, שנה, נפש. אז שימו לב, ממש יפה, יש כאן ממש מהלך עמוק, שיסביר לנו מה קורה בשבת, מהי מהותה של השבת, כן? מה זה עבודה שבת? כדי להבין את זה עבודה, שימו לב, תהפכו עבודה לעמוד 174, כן? 174 זה נקרא גם פי זין עמודה ג' והנה, תקרן תנאי, והנה, קודם? כן. דיני ידוע. דיני ידוע. מאמר הזל. יפה. אז כל אחד ואחד עם ישראל יש לו נשמה יתרה. מה זה נשמה יתרה? מה, אתה אוכל יותר? זה נשמה יתרה? אתה ישן יותר? זה... מה, איך זה בא לידי ביטוי בנפש שלך? יש לך נשמה יתרה. אמרת טוב. כל יהודי בשבת חש התעלות. נכון? זאת אומרת, זו התעלות רוחנית שיש לאדם בשבת, שימו לב, הוא יגיד בהמשך, כן, שהיא מה שנקרא, כן, מהעליונים, זה נקרא גילוי רצון עליון. כל יהודי בשבת, יש לו כביכול יותר ערגה לקודש, לא מהרובד הנגלה שלו. כי ברובד הנגלה, אתה לא שונה בין שישי לשבת, נכון? ברובד השכלי, נקרא לזה המודע שלך, אין הבדל בין רביעי למה לבין שבת. בשבת יש משהו שהוא לא מהנגלה.
הוא לא מודע, משהו בנשמה, מה? מזדהר, פתאום השבת הוא נהיה יותר רוחני. זה פלא, מה? תקרא את זה בפנים, תקרא, אה? כן. יפה, שימו לב, נתן שנספיק הכל, פסקה הבאה, והנה כל זה, כל ששת ימי המעשה, אדם חייב לעבוד בעולם הרוחני, שלב אחר שלב, כדי להגיע לדבקות רוחנית. זאת אומרת, בעולם הרוחני של ימות השבוע, זה ששת ימים תעשה מלאכה, צריך מה לעשות רבותיי? צריך לעשות מלאכה, צריך לעבוד בעולם הרוחני. מתחילים רבותיי בתורה, שזה אור פנימי, אחר כך עוברים למצוות, שזה אור מקיף, כמה נפש, מה צריך לעשות? כי מי שלא תרח בערב שבת, לא יאכל בשבת, לא תגיע לנשמה יתרה בשבת, כן, אלא לפי ערך עבודתך בימות החול. בפשט, זה מי שתרח בערב שבת, הכוונה מי שכין את הצ'ונד, מה יאכל בשבת, נכון את הצ'ונד? בעומק, כדי להגיע לעוצמת הנשמה יתרה, הרי זו נשמה יתרה, שלום ראובן, נכון? מה זו נשמה יתרה? מה היא? זו נשמה, מה? יתרה. זאת אומרת, שמה היה לך לפני הנשמה יתרה, מה היה לך? נשמה. שרק לא הייתה מה? יתרה. אז כדי להגיע לנשמה יתרה, צריך לעבוד, כן, בשבוע, על מה? על עצם? הנשמה. לכן שימו לב, לכן פרשת תרומת תצווה מתחילה קודם כל בכלים, כן, אחר כך במשכן, אחר כך מה? אחר כך בשבת. קודם כל אתה מתחיל רבותיי בכלים, כלים זה תורה. תורה, הכוונה זה אור פנימי. כלים זה מה? דבר משמע שלו? שלו מוגבל. כשאתה לומד תורה זה כמו כלי. התורה, תורתך בתוך מעי. מה זה? זה בתוך האדם. נכון? אז אתה עולה. אתה עולה למשכן, שזה המצוות. שזה כבר מה? אור מה? אור? אור יותר גבוה, אור מקיף, סגולי יותר. בשבת, עומד נראה, מגיעים למשהו אחר לגמרי. שבת, בוודאי, כמו שכר על ימות השבוע. מי שתרח בערב שבת, יוכל... מה הוא יוכל? בוא נקרא מה הוא יוכל, תקרא. כן. תעבוד. כן, מה זה עבודה? וואי, זה עבודת האהבה. אתה חייב כל השבוע להתייגע בתורה במצוות כדי להגיע לאהבת השם. אם אדם רבותי לא יתייגע במות יחול על תורה ועל מצוות, הוא לא יחוש את אהבת השם, כי אין לו כלים מה לעשות. לתפוס, כן, את אהבת הבורא, שמה היא? שהיא צריכה עכשיו להתגבל, איפה? באישיות הקטנה שלך, תמשיך הלאה. כן, הלאה. אלא אם כן, ייגע את עצמו לקשר דעתו, וחוזק ויצרח לזה כל הלמתת מנחות ורוחניות הזורע והפורש, כמו שכתוב... כן, מקום אחר, מה הכוונה? כמו שאתה, רבותיי, בונה משכן, נכון? אתה בונה אותו מה שנקרא, מה? שלב אחרי, מה אחרי? שלב, ככה אתה, רבותיי, בונה את ימות החול. בימות החול, מותר לעשות העבודות שאיפה עושים? בבניין המשכן. למה? תשובה. כי כמו שבניין המשכן בונה משהו, נכון? ככה ימות החול בונים משכן. מה זה, מי זה המשכן? אתה זה המשכן. אתה, באהבתך לבורא, מה נקרא? משכן. ועשו לי מקדש, שכנתי, בתוכנתי המשכן. אז כמו שלמתי תבות מלאכות בנו את מה? את המשכן? ככה אתה כל ימות השבוע עובד, לבנות את עולמך הרוחני, שזה מתחיל בתורה, שזה מה שקרה כלים, שזה אור פנימי, שאתה מתייגע בתורה, אחר כך זה יותר רחבה במצוות. ואז בשבת, רבותיי, שימו לב, יש חידוש. מה קורה בשבת? שימו לב, שבת לא עושים מלאכה, נכון? למה? לא עושים מלאכה. לא צריך. שימו לב, חידוש, תקרא, אבל בשבת? אבל בשבת, מתווסף בכל... משנה יתירה, והיינו
כל ימות השבוע אדם צריך לעבוד, נכון? שיש למה תעשה מה? מלאכה. שבת, רבותיי, שימו לב, יש עלייה לנשמה, נשמה יתרה. הנשמה כאילו מתענגת על השם מעצם טבעה. היא נחה, נכון? מה כבר נחה? יש לה נייחה, זה נייחה? מה זה נייחה? מה יש לה? יש לה מנוחה. כל ימות השבוע יש איזשהו קרב בין האדם לבין עצמו. צריך מה לעשות כל הזמן? נכון? לאנוס את עצמו לעולם הרוחני. כביכול זה לא, כן? זה לא בזורם שלו. שבת? שימו לב, יש נשמה יתרה. שבת, הנשמה, מה שקרה, מתענגת על השם, לא בגלל עבודתך. אלא מה יש לה? קומה? כמו דרור. פתאום האדם נהיה רוחני מעצם טבעו. לשכר, רק לשכר. בגלל שכל ימות השבוע עבדת, ומה בנית מה? משכן? עכשיו האור שורה במשכן. נכון? עם ישראל בונה במשכן. אבל מה המטרה? המטרה היא לא הבניין ולא הכלים. מה המטרה? שאור השם איפה ישרה? בקודש הקודשים, נכון? שם שורה אור השכינה, ומשם אהרון הכהן, משה היה מה? היה מדבר עם השכינה, נכון? זאת אומרת, אחרי הכל, המטרה היא לא הכלים, וגם לא המשכן. מה המטרה? שאור השם, מה? יחנה. הבנת, רובן? עשה כל השבוע, אתה עובד, נכון? ולכן משה רבנו, לכן הבורא, שהוא מצווה את משה רבנו, אומר לו, קודם כל, לעשות מה כלים, אחר כך, מה אחר כך? משכן, ואז ציווה אותו על השבת, כי זה סדר עבודתנו בעולם הרוחני. מתחילים מה שקרה במות החול, באיזה עבודה של כלים, תורה, שזה משהו שיותר נקרא לזה, כן, נגיש אלינו, קרוב אלינו, נכנס מה שקרה לשכל שלנו, נכון? אחר כך מקיף, משהו יותר רחב, מצוות, יותר סגולי, כמו תפילין, הבנתם? שזה משהו יותר מה? יותר רוחני כזה, יותר מה? יותר נקרא לזה מופשט, פחות מובן, יותר מה? יותר מה שקרה מקיף את האדם, ובסופו של דבר, מתי אדם מגיע לנייחה? מתי? בשבת. עכשיו שימו לב. אבל, כולכם מכירים אותה ששבת מתחלקת לשתיים, נכון? רביעי, חמישי, שישי, מה הם? ערב שבת. וראשון, שני, שלישי, מה הם? מה הם? מה זה? שימו לב, זה עכשיו ההשפעה של ימות השבת. מתי? בימות החול. שימו לב, חידוש גדול. אומר אדמור הזקן, שבת, רבותיי, זה נקרא רצון עליון, זה אהבה רבה שהיא באה בנפש האלוקית ממילא. ובימות השבוע שאתה מתפלל, אתה לוקח ממה שטעמת בשבת, ואתה נזכר בו מתי? בימות השבוע. התפילה היא מה שנקרא ממצעת בין האור שהאדם מקבל בשבת, לבין מה? לבין ימות החול. בוא נקרא דפנים, תקרא בבקשה דניאל, כן, הלאה, כן, כן, כי הנה, והתרצון. פירוש התרצון שנולד מהשכל וההתבוננות, ונקרא, רצון התחתון, לפי שבחינת רצון זה נולד מהשכל. יפה, אתה יודע, ימות החול, אתה עובד, אתה לומד, אתה מזהה עם הדברים, אתה עולה לאט לאט, מה אתה? הולך ומתקדם בשלב אחרי מה אחרי? שלא, תמשיך הלאה. אם כן, למדת מהחוכמה ובינה ונולד ונמשך מהם. אבל? אם מבחינת רצון העליון שלמעלה מעלה מהחוכמה. למעלה, מעלה מהחוכמה. יש, רבותיי, דבקות לאדם הרוחני. גם בלי קשר מה שקרה לשכל שלו. אני זוכר שאיפה שגדלתי, אז מישהו שמגיע בשבת לבית כנסת, שהוא לא עדתי. היה לו קוקו מפה, כן, כמו קו. עד מה? עד מתחת לחגורה, מה? עכשיו, אותו הוא מגיע, רק בשבת. מה הגיון? מה? תשובה? שבת יש עלייה עובר. עוברים לזה ממד? הבנתם? מעבר ל, כן, מודע, מעבר לנתפס, מעבר למוגבל. עכשיו, כל אדם מתקדם בשבת לפי מה לפי? לפי ערכו. הבנתם? כאילו נגיד את ה-X, אז כמה אתה בשבת? כן. X, כן, בריבוע. בסדר? אז אם X שלך שווה 100,
אז כמה יש לך בשבת? הרבה. הרבה. איקס לך הוא אלף, אז מה? אז כל אדם יש לו בשבת נשמה של מה? של ימות. אבל מה היא? יתרה. כן? זה נקרא רצון עליון. עכשיו למה זה כזה חשוב? שימו לב. כי זה הולך ועולה. אתה מתחיל בשימו לב בכלים. אחר כך אתה עובר למשכן. אחר כך אתה עולה לשבת. אבל בשבוע הבא זה הפוך יהיה. מה יהיה? מה יקרה שבוע הבא? שבוע הבא, השבת מתחילה להעיר לך למטה. הבנתם? זה כמו אדם שעולה. ואז מה שקרה, הוא רואה חיזיון. וואו. אבל עכשיו החיזיון הזה, שהוא היה טופ של כל שבוע שעבר, הוא הופך להיות משפיע לו מעלימות. אחול. הבנתם? כמו נגיד נישואים. אדם מתחתן. אז מה החתונה? היא טופ או התחלה? מה אתה אומר? עד עכשיו זה הטופ. תשובה, גם וגם. אתה הולך ועולה, נכון? אתה בונה את החתונה, בונה את מה? את הברית, נכון? יש קידושין ונישואין, שמה זה? פח! מה זה מה? רצון עליון. אבל אז מחר בבוקר, הרצון העליון, מה יעשה? יתחיל להשפיע גם על מה? על היום-יום. ואתם, כמו התפילה, אתה עולה למעלה, מגיע לאינסוף ב-18, ואז מה הוא עושה? יורד למטה, נכון? ככה כזו מקובלים. שבתפילה מה אנחנו עושים? הולכים ועולים, על עולם האצילות, ואז מה עושים אחרי 18? יורדים ולכן שלנו קדישים, שמעים? מה הרעיון? כל המטרה של התפילה היא לעלות למעלה, להגיע לעין שבת, בימות החול, כי תפילה בימות החול, אני אגיד בהמשך, היא ממוצעת בין השבת מה למות החול. אבל המטרה לא נשאר בשבת בימות החול, אלא מה לעשות אחרי התפילה? לרדת עם אור השבת שטעמת ב-18, איפה לרדת איתו? לעסקים, למצוות, לתורה. הבנתם? לכן איך מתחילה פרשת תורמה ותצווה? קודם כל כלים, אחר כך מה? מצוות, הולכים ועולים, אחר כך מה? אחר כך? שבת, אבל כשיורדים חזרה, זה הפוך, מה? השבת, היא מצליחה מה לעשות? אמרתם, רביעי, חמישי, שישי, שבת. ואז מה? ראשון משבת, הבנתם? שני מה? משבת, שלישי משבת. זאת אומרת, השבת מצליחה מה לעשות? ואז שבוע הבא, אני יותר גבוה. הבנתם? שבוע הבא, רביעי חמישי שישי, מה הם? לאור הערה הקודמת, מה של שבת? הבנתם? זה לא שבת, כן, ירידה, שבת, הבנתם? ירידה, מה? שבת, ירידה, מה? מה עלי, מה עשינו? לא, אתה עולה, כן, רביעי חמישי שישי, שבת, פח, שבת, מה? ואז, שימו לב, ואז השבת, כן, מתחילת את מה שקרה את אורותיה בימי ראשון, שני, שלישי, ואז שבת הבאה מה זה? יותר גבוה, מה אתם? שוב, עולה, או מתייצג, מה אתם? ככה הולך בו, נקרא את זה בפנים. בדיוק, זה השבת. כן, זאת אומרת, ככל שהנשמה שלך יותר גבוהה, אז הנשמה יתרה שלך מה היא? משה רבנו, כן, זה לא כמו אותו אחד שגיע עם הקוקו לבית כנסת. שניהם יש נשמה יתרה, אבל זה לא אותו מה? זה לא אותה נשמה יתרה. בואו נראה את זה, שימו לי רבותיי, בעמוד פחית, עמודה, ימנית, והנה, תקראתם, והנה. אתה רואה? איזה והנה? והנה, הימני, והנה. כשנמשך הרצון העליון, הרצון העליון מתלבש ברצון התחתון ביום השבת, אזי נמשך ממנו גם כן הערה לכל שבינה מעשה להיות כניצה באדם. שימו לב, זאת אומרת, ימות החול משרתים את השבת, אבל השבת היא גם משרתת מה ימות החול הבאים. כי זה מטרתה, מה מטרתה? היא מהרצון העליון, הבנתם, מה לעשות? היא להשפיע מה? לימוד החול, תמשיך הלאה, כן? נמצא באדם בחינת הערה מהרצון העליון שלמעלה מהשכל, וגילוי הערה זו היא בזמן התפילה בחול, כשמתעורר בערה וחפץ... זאת אומרת, כל פעם שאדם מגיע עבודה ל-18 בתפילה, אתה אמור להגיע למעין שבת הקודמת. הבנתם? שהתפילה, לימוד החול, היא ממוצעת.
יש בה כאילו זיכרון של שבת הקודמת, ואתם, ואיתה יורדים מה לימות, אבל לא הסביר, אחת תקרא, כן? הרב, אז למה לא מזכירים את שבת נגיד בתפילה? מה? לא יודע, זה קטע מסוים משבת, ב-18 של חוק. למה לא מזכירים? אני חושב כי השבת, השבת, העניין שלה זה ביטול, כן? בסדר? בשבת, הוא קורא לזה בהמשך, שבשבת אתה, כן, אתה מה שנקרא, אתה, איך הוא קורא לזה? הוא כתב שבשבת זה אתה מסתלק אל עצמות האור. ימות החול זה לא שבת. ימות החול זה עניין שמה של עבודה, נכון? לכן לא מזכירים בימות החול מה את יום השבת. אלא מה? אנחנו טועמים טיפה מהטעם של שבת, מה, מתי? בתפילה. שהרי כל מטרת השבת היא לא להתכנס לאור האלוקי ולעלם. אז מה הועלנו? נכון? הבאת? זה כמו נגיד זוגיות. בזוגיות זה מה שעובד כך ממש. מה? כן, אתה שמעת אתם להתחתנו, מה? נכון? בזוגיות, מאוד חשוב שיהיה כל שבוע עשו כמה של תרעננות. כאילו עולים איזשהו טופ רוחני, כן, טופ מה שקרה, כן, של אהבה בין בני הזוג, טופ כזה מה שקרה של, כן, של קשר בין בני הזוג, ואז איתו יורדים מה חוזרים לאיפה? הבנתם? לפרטים, לחיים. הבנת? אבל צריך כל פעם גם מה לעשות? להזכיר את זה, הבנתם? תקרא, תקרא נתנאל. הלאה? כן. וגילוי אהבה זו היא בזמן התפילה דחול כשמתעורר באהבה וחפץ לשם ברך שהוא בחינת הערה מקדושת שבת עניים בימי החול. כמו שכתוב באותו הקדוש... יום הדע, מה זה יום הדע? יום השבת? יהיב חילה, מה זה חילה? נותן כוח לשאר יומה. הבנתם? ולכן יכול להעיר בהם מבחינת רצון העליון. הבנתם? שימו לב. לכן תראו, זה מאוד מובן. איך התחילו פרשת תרומת הצווה, שזה דבר השם, איך הוא התחיל? קודם כל מה? כלים. זאת אומרת, קודם כל תלמד תורה, שזה משהו כבר מוגבל שצריך מה לעשות? לתפוס. אחר כך תעלה מעלה מצוות, שמשהו יותר מופשט. השפעה שלה, של המצוות יותר נקרא לזה, כן, מופשטת. ואז תגיע מה? לשבת. כי מי שתרח בערב שבת, מה יאכל? בשבת. ובשבת לך נשמה יתרה. כל מה שעבדת, יקבל איזה רובד של נייחה, שאתה תתקלל באור העליון. כל מה שעבדת, מה יקרה לו? הוא יעלה כלפי מעלה. כי כל מה שעבדת, עבדת בעולם מוגבל. כי מה אתה? בן אדם מוגבל. ובשבת, כל עבודתך מוגבלת, תקבל איזה רובד. לא מוגבל. הבנתם? שבת, היא לוקחת את כל העבודה המוגבלת של ימות החול, ומשדרגת אותה לאיזה רובד. מופשט יותר, רוחני יותר, ברור, רובן, מה? לכן מה שלך נשמה? יתר. רגע, אבל זאת לא המטרה. המטרה היא לא להתקל באור אלוקי ולהיעלם. עכשיו, אחרי שטעמת את האור הגדול, שהוא בא מה שקרה מהעליונים, בלי עבודה, זה לא בלי עבודה באמת, זה כן עבודה, כי מתי עבדת במות? החול. רק עכשיו העבודה מה מקבלת? איזה רובד של מתנה, זה נקרא עבודת מתנה. רובן, מה זה עבודת מתנה? זה לא תרתי דסתרי? רובן ליבה עושה עבודה. אבל רובן, כמה עבדת? כמה שעות עבדת? 8 שעות. רובן, כמה ככה כל שעה? 50. כמה זה ביחד? 400. אבל רובן, אתה יודע מה? שבת, עליי, מה? אני המלך? לא, 400? 40,000. אז זה עבודה, אבל מה הפכה להיות? מתנה? נכון? זה עבודה, אבל מה הפכה להיות? בדיוק. זאת אומרת, אתה עובד במות החול. אתה לומד תורה, אתה מתקדש, אתה עושה מצוות. ואז באה שעות אומרת, אוקיי, עבדת, שמה ניתן לך? לחוש את מה? את מה שזה באיזה עולם? עליון. אבל זה לא רק שכר, זה גם עכשיו הכנה מה? לשבוע? הבא. ואז שמשה רבנו מדבר עם העם, שזה חוזר אלינו, אז איך הוא מתחיל בשבת? שהיא מהירה מה? ואתם הפוך. אתה עולה, ואז מה? חוזר. ואתם, לכן פרשת וקל פקודה, זה מתחיל הפוך. מתחיל בשבת, עובר לכלים, איך מסתיים? בתורה. ואתם? מה? זאת אומרת, נכון,
אני רוצה קצת שנעה עצמי, קצת לשמור, קצת... זה קצת מה שככה, חבל... כאילו, לא יודע, זה פספוס, רגע. אצלי זה ככה. כתוב בספרים, כתוב בספרים שבשבת, אדם מנסה להיות טיפה יותר רוחני, מה הכוונה? אם הוא גם לומד בשבת, באמת הוא יכול פשט, בשבת לימד סוד, רק כתוב בספרים. אם הוא לומד באמצע באמת הוא יכול רזין, בשבת יעשות ברזין דרזין. שבת היא להתענג על השם, היא להתענג, לעבור לרובד יותר עליון ממות החול. התענגות היא התמזגות. אתה יודע מה ההבדל בין שמחה לבין התענגות? כשאתה בחתונה אתה שמח, נכון? כשאתה עכשיו נגיד שר שיר, אתה כמה שאתה נכנס תוך השיר, אז מה אתה? אתה נכלל בתוכו. אתה מתענג, מה כאן מתענג? אני והדבר מה הופכים להיות? אחד. זה לא אני אקטיבי. ממות החול אני אקטיבי, אני רוקד, מה אני? אני הפעלתן, מה אני? אני המרכזי. למה זה טוב? כי אתה פועל. אבל מה הבעיה? שזה אתה, אז מה יש כאן גם הגבול, נכון? אז זה המעלה של ימות החול. כן? אגב, זה גם המעלה של יום טוב. יום טוב, מה נשאלות? זה בינה. מה להיות? פעלתן בקדושה. מה המעלה? שאתה פעלתן. מה החיזרון? שאתה פעלתן. אז מה הבעיה? שמה זה? זה מוגבל. מה זה בשבת? שבת, אתה שר להשם, אתה מה שקרה, מתענר, אתה נכלל באור אלוקי. אתה מרגיש שאתה באור אלוקי, מה אתם? אחד. שבת היא קדושה, היא עליונה. ואתה נהיה חלק, מה? מהקדושה העליונה. הבנתם? לכן בשבת אין מלאכה, כי אם אתה פועל בשבת, אז מה אתה עושה? מה אתה עושה? שוב, אתה חוזר לאיזה עולם, שמה יש בו? גבול. הבנת? שבת, תראה, בכל קהילות ישראל נהגו לשיר הרבה, נכון? אצל התימנים זה היה דיוואן, ג'עלה, נכון? דיוואן, מש, נכון? אצל הספרדים זה מה? זה הבקשות, נכון? יסד בסודו, מש, מה? זה אשכנזים, מה זה? זה טיש, כיחשוף, נכון? מה זה? מה המחנה המשותף לכל הדברים הללו? מה עבודה בשבת? תגידו, זה לא ביטול תורה בשערי שבת? אתם בשבת נמצאים בחדר אוכל, מה? בשערי שבת, שערי שבת אמור להתענג על השם. אתה והמילים, מה אתם? אתם אחד, כן. קי, חשוף נועם השבת, אני כוסף. אני ואור כמו הופכים להיות אחד. אני לא לומד על הדבר. מה אני? אני אמה? אחד עם הדבר, אבל אני מתבדל, יש מצב שאתה לומד על הדבר, שאתה פועל מול הדבר, זה טוב. יש מצב יותר גבוה, שאחר כך מה אתה עושה? כן, כמו נגיד אתה ואשתך, יש שלב שאתה מחזיר אחריה, נכון? ברוסתך, בסדר? אז מה? אז אתה מולה, אז אתה פועל. למה זה יפה? כי אתה פועל. מה שאתה יותר גבוה אחר כך? שכבר לא אתה פועל, מה אתם? אחד, נכון? תגידו רוב, אני איזה זוג יותר אוהב? בני 19 או בני 90? למה? הוא לא אוהב אותה. אין הוא ואין היא. מה הם? אחד. זה שבת. שבת, אין אתה מול האור האלוקי. שבת, אתה מתענג על השם, אתה נכלל באור האלוקי. אתה והאור האלוקי, מה אתם חל? כולך כיסופים להשם. גם אם אני הכי רשע. אמרנו, נשמה, יתרה, כל אחד מה לפי, מה לפי, ערכו. הבנתם? X בריבוע. אם X1 זה 2, יש לך 4. 3 זה 9. נכון? 5 זה 25. 10, 100. נכון? ככה זה, מה? שבת היא המקום הרוחני שלך בגבול, שמה מקבל איזה רובד, מה? לא מוגבל. שבוע שעבר הילולה של נועם אלימלך. מספרים עליו שבערב שבת הוא כבר לא היה יכול, מה שקרה, להירגע. הוא כל כך מתרגש מהשבת, שהוא היה הולך, שהוא הולך לכל המנקות וכל המנקים הבית, כל הפועלים. הוא אומר להם, קיבלתם שבת? אתם מרגישים את מה? את אור השבת? הבנתם? כאילו אצלו השבת מה זה היה? שיש לך כנראה 1,000, אז 1,000 בריבוע, מה זה הופך להיות? הבנתם? זה הופך להיות כנראה 1,000,000. הבנתם? זה הופך להיות גדול. אתם מבינים? וזה רבותיי, אז זה השבת השבת. מה זה, אנשים עושים בזבוז כאילו? סליחה? אנשים כאילו מבזבזים את זה?
אם אדם... צורך, לא יודע, לאכול כל הזמן. בוודאי, פספס. כי כל האוכל הטוב שיש בשבת, זה פלטפורמה להתענגות על השם. שאתה רגוע... מה? זה גם מצווה אוכל בשבת. לא, ודאי, זה מצווה גדולה. אבל כמה? כמו שאתה אומר, יש חתונה. שמה מטרה בחתונה? שמח. אז צריך אוכל או לא? זה סעודת מצווה. למה? כי עם הסעודה הזו אני עולה למצווה. ואם אתה בא לסעודה רק בשביל לאכול, פספסת. כי הרי למה השקיעו כל כך בסעודה של החתונה? כי מה יש כאן? מצווה, נכון? כאילו, בשבת האוכל והשנה מה הם? הם מושקעים כל כך הרבה, כי הם רק הפתיח לאיזה עולם? עליון. הבנתם או לא? מה? אם אדם בשבת רק אוכל ורק ישן, פספס, מה גם פספס? הבנתם? שבת צריך לעסוק בעולם יותר רוחני. אם כל השבוע למדת הגמרא, שבת למדת בעולם יותר רוחני. כן, תלמד, גם לכן, שימו לב, לכן גם שבת עוברים לתורה שבכתב, שמתם לב? נכון? למה? תורה שבכתב יותר רוחנית מתורה שבעל פה. והוא אומר בירות התורה, פרק א', פרק א', שתורה שבכתב היא כמו חוכמה שמבריקה מהעליונים. היא לא תורת האדם, תורת מה? תורת הבורא. תורה שבעל פה, כן, גמרא דוגמה, תורת מי? תורת האדם. שבת, למה אנחנו קוראים בתורה שבכתב? כי יותר מה יותר מופשטת, יותר מה? יותר עליונה. אתה מסכים איתי או לא? מה? אתה חש את זה? אתה אומר, שתם יקחת תרגום. אם זה פרשן רמב"ן. זה יותר רוחני. יותר מה שקרה גבוה. זה פחות אנושי. הגמרא, יש לה לוגיקה שכלית. מה המעלה של זה? שאתה יכול לעמול בגמרא. חיסרון, זה אתה. זה נגמר באתה. נכון? תורה שבכתב היא לא לוגית. מה היא? היא אלוהית. כשהבורא מדבר, אז זה לא ירבי דני מדבר, וזה לא הפוסק הגדול מדבר. מי מדבר? הבורא. אז זה יותר רחב. הבנת? אז בשבת עוברים לאיזה רובד יותר עליון. עכשיו, זה לא במקום ימות השבוע. מה זה? זה מעלה את כל ימות השבוע. מה? במדרגה. הבנתם? זאת אומרת, זוג בני 90 זה זוג בני 19 באיזה רובד רחב יותר. הם כבר לא אחד מול השני, מה הם אחד מה? הם אחד. הבנתם רבותיי? זה רובד מה? עליון יותר. לכן שמשה רבנו מקבל את הציווי עם הבורא, הבורא מתחיל אותו קודם כל בכלים, אחר כך מה? משכן. אחר כך מה? אחר כך מה? שבת. אבל בשבוע הבא זה כבר לא יבוא ככה, איך זה יבוא? הפוך. עכשיו שטעמתי את השבת, אז מה יקרה ביום ראשון? זה הסיבה, הרבה שהרבה בני אדם יש להם ביום מוצאי שבת, שאני רוצה דיכאון. מכירים את זה? מה? יש קליפה ו... מה הבעיה? הם לא יודעים מה שקרה עכשיו את אור השבת, איפה להוריד? למות החול. זה כמו אדם, כמו שיש שמתחתנת, ויש למה שקרה שבועיים צלצולים, כן, ואורות, וזרקורים מהחתונה, ואז קשה למה לחזור לזוגיות פשוטה של בנק ולקנות איתו אוכל במכולת, שטוף כלים. הפוך, אבל כל המטרה של החתונה היא להאיר אותך עם כזה אור, ושאמרתי לא לעשות, להאיר עם אותו אור גדול, מה התימות, מה התימות? השבוע. בוא נראה את זה לפני, שימו לב. מה? במוצאי שבת, במוצאי שבת אנחנו עושים סעודת מלה ומלכה. מה זה מלה ומלכה? מוצאי שבת זה זמן שהוא בין לבין, זמן שהוא תפר, זמן שהוא מצד אחד ועדיין מואר מה מאור השבת, נכון? מצד שני, גם מה? גם מה שבו הוא ימות מה ימות החול. זאת אומרת, זה זמן שהוא קצת חגיגי, שמת לב? מוצאי שבת הוא קצת חגיגי. הוא בין חול, מה כמו חול המועד כזה, נכון? זה המעבר הנכון. כאילו אתה מתחיל להתרגל לחיות כמו יום חול, ובאיזה אווירה? שבת. ואז כל תפילה אתה עולה לשם, כל תפילה אתה כאילו חוזר מה? קצת מה? למקום. בוא נקרא את זה עוד לפנים. כן, עמוד 176, ועל פי כל הנעל, תפכו את העמוד, עמוד 176, ועל פי כל הנעל, תקרא. ועל פי כל הנעל זה לא בחינות העיריות וכלים במשכן שהם בחינת... תורה ומצוות. תורה ומצוות, כנעל. והוא בעניין השבת שהוא בחינת הנשמה יתרה, התחברות רצון העליון
העליון והרצון התחתון. אז הרצון התחתון אתה קונה אותו איך מה על ידי מה על ידי כלים ומשכן, שזה תורה מה ומצוות, נכון? תמשיך, הלאה, יובן. יובן בטוב טעם עניין שייכות לציווי במצוות שבת, סמוך לציווי במלאכת המשכן, כמו שכתוב בפרשת תישא, אך עת שבת אותה. הבנתי, הבנתי, אבל נחזור לשאלה הראשונה. מה שאלנו? שאלנו למה נסמכה פרשת שבת, מה פרשת משכן? מה זה למה? כי כל המטרה של המשכן, כל המטרה של הכלים והמשכן, שזה תורה ומצוות, זה לבנות אותך בתור משכן, וזה רצון תחתון, אתה עולה לאיזה עולם רוחני, ואז חונה עליך אור השבת, שהוא הרצון מהרצון עליון. לכן למדו את הלכות שבת מבניין המשכן, שהרי כל ימות השבוע אתה בונה את המשכן, וכמו שבונה את המשכן בלמדת תוות מלאכות, גם אתה בונה את עולמך הרוחני, וכמו שבשבת, כן, המשכן כבר הושלם וחונה עליו מה? סליחה, כמו שבמשכן, חונה עליו אור השם, אז אתה המשכן, ובשבת חונה עליך, אור השם. לכן השבת במשכן מים עם דבר והמשכו. ואתם, זה לא סתם. תקור פה שבת, מה? כן, כדי להגיד, תלמד לי כאן למצא תוות מלאכות. בסדר, אבל מה המהות? למה זה קשור? מהותית? מה? תשובה, השבת היא התוצאה של המשכן. ואתם, כמו גם המשכן. הם בונים את המשכן, אבל בשלב, זה מה מחכים שמה תכניע עליו? השכינה. זה ביום השמיני, נכון? פרש השמיני, מה? נבנה המשכן, אבל לא מספיק ללמוד את המשכן, מה יקר כעת, מה נכנע עליו? אחרי רצון תחתון שיבוא רצון, מה הרצון? היום, תמשיך הלאה. וגם מה שמשה רבנו... תפעת לי בדלת, תחם פה, מה? מה? תפעת לי בדלת, כן? וגם מה שמשה רבנו, שמשה רבנו עליו השלום, הקדים הציווי, אז... לא, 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 קרא לו, תמשיך, תמשיך, כן? כן? תמשיך? נו? וגם מה שמשה רבנו עליו השלום הקדים הציווי על השבת במלאכת המשכן הפך ממה שנזכר בציווי הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עליו השלום. עכשיו, עכשיו, תגידו אתם איך זה קשור, למה עכשיו זה שונה? שכאשר מדבר בורא למשה, אז מה הוא מדבר איתו, איך עם ישראל, מה צריך לעשות, מה? לעלות שלב אחרי אחרי שלב. אבל בפועל, אחרי שאתה תואם את השלב העליון, נכון? שאתה כבר מגיע לשבת, בסדר? אז אתה אמור לקחת את אור השבת, הבנתם? ואיתה להעיר את ראשון, שני, שלישי. הבנתם? ואז אתה מתחיל מלמטה, רביעי, חמישי, שישי, מגיע לשבת. המשכן הושלם, וחונה עליך אור אלוקי, רצון העליון. אבל עכשיו, אתה מהרצון העליון מהשבת, שמה להעיר? את ראשון, שני, מה ו? שלישי. הבנתם? לכן השבת, שלושה ימים ראשונים, מה הם? הם אחר השבת, הם הכנה של בין המשכן לאור אלוקי שחנה לך כרצון עליון, ואז ראשון, שני, שלישי, מה הם? ההשפעה של השבת היא למות החול. ואתם כמה זה יפה? מה? שבת רבותה היא לא מה שנקרא, כן, כמו שאתם אנשים חושבים, מה זה שבת? אפטר. מה זה שבת? זה רעיון גאוני, תן לעובד יום חופש, הוא יתן לך מה? ינפיק לך מה עבודה מה? ברמה גבוהה. תגיד לי מה זה נראה לך פה, מה? מה זה נראה לך, מה? כרטיסן, מה? הבנת? מה זה רב מלצרים? מה שקרה, יש לו מה שקרה פיילוט, איך מה שקרה לשדרג מה? את העבודה? כי אם זאת מטרה, לנוח, להגיד לך בן אדם טוב, אני רוצה לנוח בים, מה אכפת לך? מה? הרי אם המטרה היא לנוח, אני רוצה לנוח מה שקרה, כן, בא לי ליהנות בטיול אופניים בשבת, למה לא? הבנתם? הרי אם המטרה היא מנוחה, היא יום, מה שקרה, כן, של התרעננות, אני רוצה להתרענן בכנרת. מה רע? מה זה שבת מנוחה? זה העניין, בשבת הנשמה מקבלת מנוחה. מה קורה? נייחה, מה זה נייחה? רוגע, נכון? צריך דוגמה, לפעמים אתה מרגיש את זה הרבה, אתה נגיד, מגיע הביתה להורים, וואו, זה כיף להגיע הביתה. יש כאילו משהו אצל ההורים, מה? כאילו בגלל שגדלת שם, שגם אחרי שתתחתן, כאילו אתה חוזר לבית שלך, שגדלת בו, כאילו זה המקום שלך. הבנתם? הבנתם? זה המקום שלך. הבנת? נייחה, זה נייחה? שבת מה? שבת? אני בן 51. אני חוזר להורים שלי. כאילו, כאילו באיזשהו מקום, יש לי רוגע להיות שם. הבנת? מה זה? הרבה נשים נשואות, הן מאוד אוהבות לעבוד להורים. והורה אומרת שאישה, יש לה געגועים על בית הוריה. מה כאן הגעגועים? מה? זה מרגיע אותה, הבית שלה.
כי פה היא גדלה. הבנת? זה כאילו המקום, כאילו זה המשורר של מה? כן? של, של האדם, כאן הוא גדל. אז הנשמה בשבת, מה מרגישה? נייה, מנוחה, שחרור. כן? זה, זה תחושה מאוד מאוד חזקה. דלג, דלג, הלאה. עמוד, דל, דל, וכל זה, תקרא וכל זה הסדר. וכל זה הסדר הוא בעניין עבודת האדם, וזהו ציווי משה רבינו עליו שלום בישראל, ולרשת צבאי הקטע. אבל בעניין... בעניין סדר המשכה, ואולי נחל ברוך הוא בעולמות. ולהפך! שמחילה צריך לומר הכלים, ואחר כך הריביות, ואחר כך בחינת שבת, כי להיות המשכה ואולי נסוף, בעולמות הוא צריך להיות צמצום רב ועצום, ושהיא הגדול רק הערה מועטת, כדי שאוכלו העולמות לקבל, ולא יתבטלו ממציאותן מבחינת גילוי זה, זהו עניין כלי המשכן שהם מבחינת פנימיות. פנימיות. הלאה, כן. ואחר כך מבחינת גילוי זה נמשך אחר כך להיות מבחינת מקיא וסובב על העולמות, וזהו עניין העיריות המשכן. וזהו בפרשת תרומה ותצווה שהוא ציווי הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עליו השלום. נאמר תחילת הכלים, תחילה הכלים, ואחר כך העיריות, וכך הוא סדר ההמשכה מלמעלה למטה. ואחר כך נאמר ציווי השבת בפרשת תפיסה. והעניין כי הכלים והעיריות הם סדר ההמשכה מלמעלה למטה, ואחר כך בגמר ותכלית ירידת השפע העליונה, אז הוא בחינת השבת שהיא המנוחה וההסתלקות אל עצמותו. כמו שנאמר כי בו שבת והנפש כאדם ששולט ונח, שהוא בחינת עליית כוחות הנפש מהשפלתן לעצמותן. ולכן נאמר ציווי השבת אחר כך, כי לא שהיה בחינת שביטה ואור חוזר, רק אם תחילה נשאר בחינת... כן, שימו לב. אז בואו נדבר את המושגים האלה, זה מסכם הכל. יש מושג שנקרא אור ישר, יש מושג שנקרא אור חוזר, כן? מה הכוונה אור ישר ואור חוזר? כשאתה עובד בעולם הרוחני, נכון? אז זה נקרא אור ישר, בסדר? אתה מקבל אור מה שנקרא מהבורא, אור מלמעלה, נכון? עכשיו, התוצאה של העבודה שלך זה אור חוזר. כשאתה עולה כלפי מעלה, נכון? אז אתה מקבל כמו אור חוזר. למה הדבר דומה? כמו שאתה מאיר נגיד פנס, נכון? מה אתה שואל? אור, מה? אור ישר. וכשהפנס פוגע ב, כן, במראה, מה עזר לך? מה? אור חוזר. ויש לך דאבל אור, מה יש לך? מה? יש לך אור בריבוע, נכון? כי מה קרה לאור? הוא הוכפל, נכון? נכון ראובן? כן. אם אני עכשיו מאיר נגיד על מראה, אז כמה קרני אור יושב לי בחדר? שתיים. כשאתה עובד, זה אור ישר. שבת, מכפילת אור, מה זה? מה קרה? אור חוזר. ואז שבוע הבא, עם כמה אורות אתה עובד כבר? שניים. עכשיו אחר כך כמה יהיה? ארבע. הבנתם? זה הולך בעולה. הבנתם למה? מה? זה כמו המניות בבורסה, אבל זה תמיד עולה. לא, לא, נכון. זה לא כמו המניות. המניות רוצים שהם יעלו תמיד. בעולם הרוחני זה תמיד מהם. אז בוא נראה מה שאלנו, בוא נראה מה היום, כן? שאלנו רבותיי, מה הקשר המהותי בין שבת למשכן? למה למדו את אבות מלאכות דווקא מהמשכן? ושאלנו רבותיי, למה בפרשת תרומת הצווה, משה רבנו, שהוא מדבר בבורא, הוא מתחיל בכלים, עובר למשכן, שזה יריעות, אחר כך מסיים בשבת. ואילו פרשת ויקהל פקודה, שזה דבר משה לעם, זה הפוך. זו תשובה רבותיי, שאדם הולך ועולה. כשאתה הולך ועולה, אתה קודם כל מה שקרה בונה נשמה, שזה בימות השבוע. ואז בשבת, אחרי שבנית אור פנימי ואור מקיף, שזה תורה במצוות, שזה עולם רוחני אנושי, כי זה עולם רוחני, אבל עדיין הוא בידיים שלך, אתה בשבת תקבל אור חוזר, מעלים את העולם הרוחני האנושי שלך לאיזה בחינה? של מנוחה, של בלי גבול, אור השם. אתה בריבוע, כן, או ישר או חוזר, כן? זה מה שקרה, כן, נותנים לנשמה שלך, מה שקרה להאיר בלי מחסומים. ואז בימים הבאים, כן, ראשון, שני, שלישי, אז אתה לא, כן, אתה לא חוזר למצב הקודם שלך. אתה מתחיל את העבודה שלך הפוך, מה מלמעלה? מלמטה. כי עכשיו השבת מאירה לך לראשון, שני, שלישי, אז הסדר הוא שהאור של שבת, שהוא לא מוגבל, שזה כבר שתי קרניים, אור ישר וחוזר, אור מה שקרה מרובה, אור כפול, הוא יאיר את ראשון, שני, שלישי, ואז שימו לב, מה יקרה ברביעי, חמישי, שישי הבאים? יהיה פי ארבע. אבל זה הולך ועולה, הבנתם? לכן זה, כן, לכן זה כל פעם זה הולך, אם אתה יכול, שבת. ואז, מהשבת הזאת, ימות החול, עולה, הבנתם? וכך הלאה, וכך הלאה. ולכן נשמחה שבת פרשת משכן, כי גם אתה משכן.
וכמו שבמשכן בנו אותו וזכונה עליו אור השם, השכינה, ככה גם אתה בונה את כל ימות השבוע בנשמה רגילה, ובשבת חונה עליך, מה? אור השם. אז כמה רבותם, מה שקרה, גדולה השבת, וכמה אדם צריך, מה שקרה, להתענג, כמה אדם צריך לעבוד במות השבוע, ומה שקרה, ובשבת להתענג על השם, מה? בכיסופים, בדבקות, לכן בשבת יש המון תפילה, בשבת יש המון גם שירה, הבנתם? שמתם לב? רוב השבת, עבודה של השבת, רובה מה היא? תפילה ושירה, הבנתם? שזה רוב של התענגות על השם, נכון? ובמות השבוע, התפילה מחזירה אותנו קצת, מה? קצת, השבת ברוך, אדם אמן, אמן.